פסטיבל בית גלים ה-11, אין ספק אחד האירועים המרכזיים כאן בחיפה בחול המועד סוכות, פסטיבל שבעצם נולד לפני 11 שנה מיוזמה של תושבים, של אנשים שגרים פה ומחוברים לשכונה בלב. אנחנו מאחורינו המתנס, המרכז הקהילתי, שבו יש כמה תערוכות, בהמשך המרכז המסחרי, אבל כאן מסביב בכל בבתים פרטיים מציגים אומנים, אומנות פלסטית, אומנות שימושית, ומציגים כאן מתוך רצון ומתוך החוויה הזאת לשתף עוד תושבים בחיפה ובכלל אזרחים מכל הארץ בסצנה המיוחדת הזאת, בסצנה המיוחדת הזאת כאן, בשכונה המיוחדת הזאת שנמצאת על קו המים בת גלים. והגיעו לכאן עשרות אלפי אנשים, אני חושב, בשלושה הימים האלה. כאן אנחנו רואים את בית הקפה המילה האוז, או שאולי נראה לכם כאן את המבנה הישן הזה שהיה מכבסה כאן לפני 40-50 שנה, ועליו האומן גיל גורן עשה את העבודה הזאת שאתם רואים. מה זה המילה האוז הזה? המילה האוז זה בית קפה שהקימו כאן לפני כשלוש שנים, והוא בעצם הקפיץ בעוד כמה דרגות את השכונה הזאת. אתה רואה כאן חבר'ה צעירים שיושבים, עומדים בתור, והמקום הומה אנשים, ואין ספק, כדאי להגיע לבת גלים כל השנה, ובמיוחד בשלושה ימים האלה, ומי שלא הספיק, כי הפסטיבל היום ננעל, אז בשנה הבאה, בבית גלים 12,